שלום לכם, צופים יקרים. אחד מהכוחות החזקים והעוצמתיים שנמצאים באדם, כוח עצום שייתכן שאנחנו לא מודעים לעוצמה שלו, לכוח שלו, הוא כוח הדיבור שיש באדם. כוח הדיבור. אנחנו כל היום מדברים. נולד אחיינית, או נולד תינוק קטן, אנחנו מתקשרים, מאחלים מזל טוב. לפני מבחנים, אנחנו מאחלים שיהיה לך בהצלחה, יום טוב, לילה טוב, חלומות נעימים. אנחנו כל הזמן מאחלים עם הפה איחולים טובים. לפעמים, בוא נודה, לפעמים אנחנו גם משתמשים עם הדיבור לדיבורים פחות טובים. אם אנחנו נוסעים בכביש, ופתאום מישהו חותך אותנו ככה בצורה שמרגיזה אותנו, לצערנו ישנם אנשים שמוציאים מהפה שלהם כל מיני מילים לא כל כך יפות. אנחנו כל הזמן משתמשים בדיבור. בשיחה הקצרה הזו הייתי רוצה ברשותכם להראות וללמוד יחד איזה עוצמה ואיזה כוח יש לנו בפה. התורה מצווה לא תקלל חירש. יש אדם חירש, אל תקלל אותו. כמובן שאסור לקלל שום אדם, אבל התורה מדגישה, לא תקלל חירש. והשאלה שנשאלת היא, למה? מדוע? מדוע לא לקלל חירש? הוא שומע? הוא לא שומע? בוא נגיד שהוא גם אף פעם לא ידע מזה. למה לא לקלל חירש? הרבה אנשים מבלגים על פגיעה פיזית, ולא מבלגים על פגיעה מילולית. כשאדם, מי שפוגע בו מילולית, כשאדם מקלל את חבר שלו, כשאדם אומר דברים לא טובים, האדם לא מוכן להבליג. למה? מה כזה נורא? אז הוא אמר מילה. מה קרה? ידידיי, דיבור יוצר מציאות. זה לא משנה אם האדם שומע, אם האדם לא שומע. כשאדם אומר משהו, הוא יוצר משהו. אני אסביר למה אני מתכוון. התורה מספרת על יעקב ורחל. יעקב היה בבית לבן הרבה שנים, והגיע הזמן שהוא רוצה לעזוב. אלוקים מגיע אליו בחלום, אומר אלוקים ליעקב, קח את הנשים שלך, את כל הילדים, לך מבית לבן ולך לכיוון ארץ ישראל. יעקב מתכנן ללכת, ויעקב בעצם בורח, כי הוא יודע שאם הוא יודיע ללבן שהוא הולך, אז לבן לא ייתן לו, לבן יעקב אותו. אז פשוט יעקב וארבעת נשיו, ארבעת נשותיו, יוצאים לכיוון ארץ ישראל. אחרי כמה ימים, לבן רואה שיעקב ברח, לבן מחליט לרדוף אחרי יעקב. לבן רודף אחרי יעקב, ולבן רוצה להרוג אותו. אלוקים מגיע בחלום ללבן, אומר ללבן, לבן, אל תעשה שום נזק ליעקב. אל תזיק לו, אני מזהיר אותך. כך אומר אלוקים ללבן, לבן רצה להרוג אותו. לבן פוגש את יעקב והוא דואג להגיד לו, שתדע לך שבלי שאלוקים היה בא אליי בחלום והיה מזהיר אותי, תדע לך שהייתי הורג אותך. לבן דואג להגיד לו את זה. ולבן שואל אותו למה ברחת, ומתפתח ביניהם דו שיח מאוד מעניין. ואז שואל לבן את יעקב, תגיד לי, למה לקחת לי את התרפים? התרפים זה היה סוג של פסל מסוים, עבודה זרה מסוימת. זה היה האלוהים של לבן. יעקב לא ידע על מה מדבר. תרפים? אני לקחתי? לא לקחתי כלום. אומר לבן, סליחה, מישהו מביניכם לקח את התרפים שלי. מישהו מהמשפחה שלך לקח את האלוהים שלי. אני מבקש, תחזיר לי את זה. אומר יעקב את המשפט הבא. משפט שחרץ את גורלה של אשתו רחל. אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. אומר יעקב, לא לקחתי את התרפים. והוא מוסיף משפט, שמי שכן לקח את התרפים, הוא לא יחיה. יעקב היה משוכנע, יעקב היה בטוח שאף אחד לא לקח ללבן את האלוהים שלו. אף אחד לא לקח את התרפים. מתברר שרחל, אשתו, רחל הבת של לבן, לקחה את התרפים. יעקב לא ידע את זה.
יעקב לא חשב על כזו אופציה בכלל, שרחל תיקח את התרפים, את האלוהים של לבן. ומאותה כללה, רחל מתה בדרך. רחל מתה זמן קצר אחר כך, בגלל הדיבור של יעקב. בגלל שיעקב אמר, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. יעקב אמר כזה משפט, הוא יצר מציאות. מי שלקח את התרפים, ימות. ושנבין טוב, יעקב בכלל לא חשב, הוא לא חשד בכלל ברחל. הוא היה בטוח שאף אחד לא לקח, ולכן הוא אמר, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. והכללה הזו, הדיבור הזה שיעקב דיבר, הוא זה שחרץ את גורלה של אשתו, ורחל מתה בדרך. לדיבור יש כוח, לדיבור יש עוצמה. אני אתן דוגמה נוספת. אלוקים מצווה את יהוא שיהיה למלך ישראל, ואלישה היה הנביא באותה תקופה. אלישה מצווה את יהוא בציווי השם, תחרית את כל עובדי הבעל. אלישה מצווה את יהוא, אתה המלך ישראל, יש לך כוח, תמגר את כל העבודה זרה שיש בעם ישראל. המצב הזה היה נוראי, בעם ישראל היה המון עובדי הבעל, היה המון אנשים שעבדו עבודה זרה, ויהוא המלך רוצה להחריט את כל עובדי הבעל. ואז, יהוא אכן כך עשה. התלמוד מגדיר את יהוא כצדיק הרבה. צדיק הרבה הכוונה צדיק גדול. יהוא היה מלך צדיק. והוא אכן החריט את כל עובדי הבעל, אבל הוא השאיר שני עגלים. שני עגלי זהב הוא השאיר. אותם הוא לא החריט. ואז קרה דבר נורא. יהוא לא החריט את כל עובדי הבעל. והשאלה שנשאלת היא, למה? למה יהוא לא החריט את כל עובדי הבעל? אלוקים ציווה אותו להחריט את הכל. תחריט את הכל. למה אתה משאיר שני עגלים, שני עגלי זהב? למה להשאיר? אומרים חכמים, משפט מאוד מאוד מעניין. איך יהוא הצליח להרוג את כל עובדי הבעל? הרי כולם מפוזרים בארץ ישראל, איך הוא הצליח להרוג את כולם? אומר התלמוד, שיהוא, זה פסוקים בתנ"ך, שיהוא הכריז, הוא הוציא כרוז, ואמר כך, אתם עבדתם את הבעל הרבה, יהוא, אתם עבדתם את הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה. אומר יהוא, הוא הוציא כרוז, הוא רצה בעצם למשוך את כל עובדי הבעל אליו. מה הוא עשה? הוא הוציא כרוז, הכרוז שהוא הוציא, רבותיי, אתם, עובדי הבעל, עבדתם את הבעל, את העבודה זרה, מעט, יהוא יעבדנו הרבה. הוא בעצם רצה לעורר פרובוקציה. כולם שמעו, מה? יהוא הולך, יהוא היה מלך צדיק, כולם יודעים שהוא צדיק. יהוא הולך לעבוד עבודה זרה? אז כולם התקבצו לראות את יהוא המלך הצדיק הולך לעבוד עבודה זרה. ואז, כשכולם היו מקובצים במקום אחד, כולם באו לראות את יהוא, איך שהוא עובד עבודה זרה, ואז כשכולם היו מקובצים, יהוא הרג וחיסל את כולם. אומרים חכמים, כיוון שיהוא הוציא כרוז ואמר, אתם עבדתם את הבעל מעט, יהוא יעבדנו הרבה, יהוא יצר מציאות. יהוא אמר שהוא הולך לעבוד את הבעל, אין מה לעשות. הדיבור הזה יצר מציאות. והדיבור שהוא עצמו הוציא מהפה שלו, יהוא יעבדנו הרבה, למרות שהוא לא התכוון. זה רק היה טכניקה כדי לאסוף את כל עובדי הבעל, כדי להרוג אותם. כיוון שהוא אמר, הוא יצר איזושהי מציאות שהכריחה אותו כביכול, להשאיר שני עגלי זהב. כי לדיבור יש כוח, ולדיבור יש עוצמה. השאלה היא למה? למה לדיבור יש כוח כל כך חזק? צריך לאחד לזה סדרה שלמה, זה האמת. אבל בשתי מילים, אלוקים ברא את עולמו על ידי דיבור. בספר בראשית, בפרשת בריאת העולם, אז מתואר, ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוקים יקבו המים, ויקבו המים. אלוקים אמר, המשנה אומרת, בעשרה מאמרות נברא העולם. הדיבור של האלוקים, על ידי הדיבור, היקום בעצם נברא. האדם הוא צלם אלוקים.
ההגדרה של האדם כשהוא נברא, מגדירה אותו התורה, ויהי האדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? נפש חיה אומר התרגום לרוח ממללה, רוח מדברת. המאפיין את האדם זה הדיבור. הדיבור זה מה שמייחד אותו, על פני שאר בעלי החיים. לשאר בעלי החיים יש כל מיני צורות, אופני תקשורת כאלה ואחרים, אבל לאדם יש דיבור. דיבור מקורו מהנשמה. דיבור מקורו מהמהות הרוחנית של האדם. ולרוחניות יש כוח. כשאדם מדבר, כשאדם מתפעל את החלק הרוחני שבו, את הצלם אלוקים שבו, לדיבור הזה יש כוח. בשנת 1880, כשחנכו את בית הקברות סגולה בפתח תקווה, אז כשחנכו את הקרקע והכשירו את הקרקע לקבור מתים, אז על פי ההלכה היהודית צריך לעשות, לאסוף מניין של אנשים, לאסוף 10 אנשים, ואומרים איזשהו תפילה, אומרים איזשהו נוסח, שבעצם אחרי שאומרים את הנוסח, אז אפשר לקבור מבחינה רוחנית, אפשר לקבור בכל מקום, אבל כדי שהבית קברות תהיה בית קברות טוב, אז אומרים איזשהו נוסח, איזשהו תפילה, כדי שהקרקע תהיה ראויה לשמש כבית קברות. ואז, כשאנשי החברה קדישה, שהכשירו את הקרקע לבית הקברות, אחרי שהם התאספו ואמרו את התפילה, אז אחד שם שאל קצת בהומור, הוא אמר, אוקיי, חברים, הקרקע מוכנה. הקרקע מוכנה לקלוט את המתים. מי מוכן להתנדב להיות ראשון? הוא שאל את זה בהומור. אחד מהנוכחים הרים את היד ואמר, אני מוכן להיות ראשון. ורבותיי, אכן, האדם הזה מת צעיר, נפטר צעיר לימים, והוא היה הראשון שנקבר בבית הקברות. הסיפור מופיע על המצבה שלו בבית קברות סגולה. אנחנו רואים שלדיבור יש כוח. אותו אדם שאמר, אני מוכן להיקבר ראשון. הוא התכוון? הוא רצה את זה באמת? ודאי שלא. הוא אמר את זה בהומור. אבל הוא אמר, אין לנו מושג מה אנחנו עושים בדיבור שלנו. הדיבור שלנו הוא כלי, הוא כלי חזק, הוא כלי עוצמתי. זה גם הסיבה שאנשים רוצים לבקש ברכה מכל מיני צדיקים, הולכים לאנשים מיוחדים. למה? כיוון שהדיבור מקורו מהנשמה, אז כמה שהאדם ברמה רוחנית, בדרגה רוחנית יותר גבוהה, אז יש לו יותר השפעה. יש לו יותר יכולת להשפיע בדיבור שלו. וכשהוא מברך, הוא בעצם מפעיל את הכוח הרוחני שבו, ובעצם מנסה להשפיע על האדם. זה הסיבה שהולכים לצדיקים. תלמוד כותב שאם יש אדם שהוא לא מרגיש טוב, והוא קצת חלש, קצת מרגיש שהוא לא כל כך בקו הבריאות, הוא כותב בתלמוד שעדיף, אל תגיד על עצמך, אני חולה. תגיד, אני לא בקו הבריאות, אני צריך קצת לנוח כי אני עייף. אל תגיד, אני חולה. כי כשאתה אומר, אני חולה, אז כביכול, אנחנו יוצרים מציאות שאנחנו באמת חולים. אז עדיף לא להגיד אני חולה, אלא להגיד אני קצת לא מרגיש טוב, אני עייף, אני הולך לנוח, לא להשתמש בביטויים חזקים כמו אני חולה, כי ייתכן שהדיבור עצמו הוא זה שמביא עליך את המחלה בעצמה. ישנו סיפור על רבי אהרון מבלז. אחד מאדמו"רי בלז היה אדם קדוש וטהור, בא אליו יהודי ואמר לו, הרב, יש לי ילד מאז שהוא נולד, הוא כל הזמן חולה. הוא לא מרגיש טוב, כל הזמן יש לו וירוסים, מה אני עושה איתו? שאל אותו הרב, תגיד לי, אתה עשית לו שלום זכר? שלום זכר, יש כאלה שעושים ברית יצחק, בשבת שלפני הברית, אז עושים, האבא מזמין את החברים, את המשפחה, את הקרובים, לאיזו סעודה כזאת, ושם אנשים באים, מאחלים מזל טוב, זה נקרא שלום זכר. שאל אותו רבי אהרון מבלז, תגיד לי יהודי יקר, אתה עשית לבן שלך שלום זכר? היהודי נזכר, לא עשיתי לו באמת. כי הימים היו ימי מלחמת תש"ח, אנשים פחדו מאוד לצאת החוצה, אז עשיתי לו רק ברית ולא עשיתי לו את השלום זכר. אומר לו הרב, אז חסר לו ברכות של יהודים. חסר לה ברכות של אנשים שבאים ואומרים, מזל טוב, שיהיה לך הרבה נחת, שיהיה לך הרבה בריאות, זה חסר. אמר לו הרב, לך עכשיו
תקרא לכמה חברים, תערוך איזשהו סעודה קטנה, ושאנשים יאכלו לך. שיאכלו לך מזל טוב, למרות שהוא כבר ילד גדול, לא משנה, תמיד כיף לקבל ברכות. שאנשים יאכלו לך מזל טוב, שאנשים יאכלו לך שיהיה לו חיים טובים. והברכות של האנשים יכול להיות שישנו את המצב של הילד. אחרי שראינו של הדיבור, יש עוצמה כל כך חזקה. פעם באה כשאנחנו נאחל למישהו מזל טוב, או שנאחל למישהו שיהיה לך יום טוב, שנדע, שייתכן, ואנחנו בדיבור שלנו, אנחנו נעשה לו את היום לטוב. שאנחנו מאחלים לו בהצלחה, יכול להיות שזה שאנחנו מאחלים לו הצלחה, זה מה שיגרום לו להצלחה טובה. אי אפשר לדעת. התלמוד כותב שכשאדם נפטר מחברו, זאת אומרת הוא נפרד מחברו, הם נפרדים, הוא נוסע לכאן, הוא נוסע לשם, שלא יאמר לו, לך בשלום, אלא יאמר לו, לך לשלום. למה? כי כשיתרו אמר למשה רבנו, לך לשלום, משה הלך והצליח, וכשדוד אמר לאבשלום בנו, לך בשלום, הוא הלך ונתלה. אבשלום נתלה. מה זה משנה? אם הוא אומר לשלום או בשלום, זה מה שיחרוץ את הגורל? זה מה שישנה? אני אומר בשלום, הולך לשלום, מה זה כזה משנה? עוד אחת. כותב הרב דיסלר בספרו מכתב מאליהו, שכנראה שכן. יש כנראה מוזניים. והשאלה אם תצליח או לא תצליח, זה ממש ממש מערכת שיקולים מאוד עדינה. ייתכן כשאתה אומר בשלום או לשלום, זה מה שיעטה את הכף. כל דבר קטן יכול לשנות. אז ידידיי, בואו ננתב את הכוח העצום שיש לנו בפה, את כוח הדיבור, וננתב אותו אך ורק למקומות טובים, לאיחולים טובים, לברכות, וחלילה לא לדברים לא טובים. אחד מהדברים הטובים שאנחנו יכולים לנצל את הדיבור שלנו, זה כוח התפילה. התפילה, לפנות לבורא עולם ולדבר איתו, לנצל את הכוח הזה לתפילה. מה עוד? ואיך מנתבים את זה לתפילה? על כל זה ועוד בעזרת השם בפעם הבאה.